להתחיל עסק דרופשיפינג בתחום האופנה בלי להשקיע שקל. מדריך צעד אחר צעד, פשוט וקל. קודם כל, גלול למטה ולחץ על פתח חשבון שופיפיי בחינם. הזן את כתובת האימייל שלך ובחר תחל בחינם. לאחר מכן, הקלט סיסמה ולחץ על סוג חשבון שופיפיי. בשלב הזה, שופיפיי יבקש ממך כרטיס אשראי. תוכל להוסיף אותו כדי להמשיך עם התוכנית של $1 לחודש אחרי תקופת הניסיון, או פשוט ללחוץ על דלאג' כדי להמשיך. לאחר מכן, בחר דלג על התאמה אישית של ההגדרות. זה הכל. אתה מוכן להתחיל. פשוט עבור לתיבת הדואר שלך ואשר את חשבון הסטופרוויז שלך כדי להתחיל. קודם כל, גלול למטה ולחץ על הטאקן את טרנזי פאשן שיפינג. הזן את כתובת האימייל שלך ולחץ על להירשם בחינם. העתק את קוד האימות שנשלח אליך במייל והדבק אותו ב-TRND-SY. לאחר מכן, הקלד את שמך, צור סיסמה, הזן את מספר הטלפון שלך ולחץ על המשך. לאחר מכן, ענה על כמה שאלות קצרות כדי לסיים את התהליך. ברגע שאתה בתוך החשבון שלך, לחץ על תכנית מנוי. עם החשבון החינמי שלך, תוכל להעלות עד 500 מוצרים. יהיה לך גם גישה ליותר מ-40,000 פריטים הנמכרים ביותר, אפשרות להזמין דוגמאות מוצרים, גישה לאפשרויות מיתוג מותאמות אישית, עיבוד הזמנות ללא הגבלה, ותמיכה בלקוחות 24/7. כדי לוודא שתוכל לבצע דרופשיפינג לכל העולם, הגדר את הסוג לדרופשיפ ואת נשלח מלמחול. כרגע יש יותר מ-44,000 מוצרים זמינים לבחירתך. השלב הבא, בוא נגדיר את מחירי הקמעונאות שלך, גש לחשבון שלך ולחץ על כללי תמחור. התאם את מחיר המכירה למכפיל של פי 4. זה ייתן לך מספיק רווח כדי לכסות עלויות משלוח נוספות והוצאות פרסום חודשיות. הגדר את מחיר ההשוואה למכפיל של פי 8. לאחר שסיימת, לחץ על שמור. עכשיו בוא נסתכל על המדינות עליהן תוכל לשלוח. יש יותר מ-40 יעדים מתמחים, כולל אוסטרליה, קנדה, צרפת, גרמניה, איטליה, יפן, לוקסמבורג, הולנד, ניו זילנד, פורטוגל, ערב הסעודית, סינגפור, ספרד, שוודיה, איחוד האמירויות הערביות, בריטניה וארצות הברית. ודע לבדוק את הדף עם כל יעדי המשלוח, יחד עם המחירים וזמני ההספקה. השלב הבא, עיין בקטגוריית המוצרים. חלק מהקטגוריות הפופולריות ביותר כוללות נשים, גברים, מבצעים. נעליים, כובעים, חגורות. ילדים ותיקים. לפני הוספת מוצרים, צור קולקציות כדי שהחנות שלך תהיה מסודרת. גש למוצרים, קולקציות, והוסף קולקציות חדשות לפי הצורך. מבצעים. נשים, גברים, ילדים, כובעים, חגורות, בגדי ים, נעליים ותיקים. עכשיו נוסיף כמה מוצרים. התחל בקטגוריית המבצעים, וסדר את המוצרים לפי מחיר מהנמוך לגבוה. בחר מוצר במחיר טוב. לדוגמה, למוצר הזה יש עלות דרופשיפינג של רק $5, בעוד שמחיר ל-MSRP הוא $18. הוסף אותו לחנות שלך. כדי לחבר את טרנזי לחנות שופיפיי שלך, בחר בסטופרוויז ואז לחץ על להתחבר לחנות שופיפיי. פתח את עמוד האפליקציה ולחץ על התקן. החנות שלך בסטופרוויז מחוברת כעת בהצלחה ל-TRND-SY. חזור לרשימת המוצרים שלך והוסף את הפריט הראשון על ידי לחיצה על הוסף לחנות. המשך להוסיף מוצרים, שוב התחל בקטגוריית המבצעים ומיין לפי עלות מהנמוכה לגבוהה. תמיד בדוק שוב גם את מחיר הדרופשיפינג וגם את מחיר המכירה כדי לוודא שיש לך מספיק מרווח רווח. אל תשכח לשייך כל מוצר מיובא לאוסף המתאים בחנות הסטופרוויז שלך. לאחר
לאחר שתסיים להוסיף מוצרים, הם יופיעו בתוך שופיפיי תחת מוצרים. אין צורך לעשות כאן שום דבר נוסף, כי כל התמונות, התיאורים, המחירים והמלאי כבר יובאו. בזכות האינטגרציה של טרנזי עם שופיפיי, החנות שלך תישאר מסונכרנת אוטומטית. זה אומר שאין צורך לעדכן ידנית מלאי, מחירים, תיאורים, וריאציות או הזמנות. עכשיו בואו נגדיר תפריטים להחזית החנות שלכם, בהתבסס על האוספים שיצרתם קודם. צרו תפריט חדש, תנו לו שם, ואז הוסיפו את כל האוספים שתרצו להציג למבקרים, או כקטגוריות נפרדות או כתפריטים נפתחים. השלב הבא הוא לפתוח את לשונית השווקים וליצור שוק חדש שיכלול את כל המדינות אליהן אתם מתכננים משלוח. תנו לשוק שם והוסיפו את המדינות הנתמכות על ידי טרנזי למשלוח דרופשיפינג לחו"ל. המדינות הללו כוללות את אוסטרליה, אוסטריה, בלגיה, ברזיל, בולגריה, קנדה, קרואטיה, קפריסין, צ'כיה, דנמרק, אסטוניה, פינלנד, צרפת, גרמניה, יוון, הונגריה, אירלנד, איטליה, יפן, לטביה, ליטא, לוקסמבורג, מלטה, מקסיקו, מרוקו, הולנד, ניו זילנד, ניגריה, פקיסטן, פולין, פורטוגל, רומניה, ערב הסעודית, סינגפור, סלובקיה, סלובניה, ספרד, שוודיה, איחוד האמירויות הערביות, בריטניה וארצות הברית. לאחר השמירה, גשו לתעריפי משלוח כלליים. יחצו על אוסף תעריפים ליד אפליקציית טרנזי. תנו לאזור המשלוח שלכם שם, כללו את כל המדינות שאוספתם כשווקים, וקבעו תעריף קבוע של $5.99. זה אמור לכסות את רוב ההזמנות. עבור המעטות שעלות המשלוח שלהן גבוהה יותר, עדיין תישאר לכם מספיק מרווח כי קבענו מכפיל מחירים של פי 4. אם תרצו להציע משלוח חינם מעל סכום עגלה מסוים, לחצו שוב על אוסף תעריף, בחרו בתמחור מותנה, והגדירו את הכללים שלכם. משלוח חינם הוא בדרך כלל דרך מצוינת למשוך לקוחות חדשים. עכשיו בואו נפעיל את אפשרות התשלומים. גשו להגדרות, תשלומים, והפעילו את Shopify Payments. עקבו אחרי השלבים כדי לוודא שתוכלו לקבל תשלומים מלקוחות. בהגדרות התשלום שלכם, הפכו גם את השם המלא של הלקוח, שם פרטי ומשפחה, וגם את מספר הטלפון לשדות חובה. מספר הטלפון חשוב במיוחד לצורכי משלוח. ולבסוף, ודאו שהחנות שלכם מגישה בשפות שונות. גשו לאפליקציות וחפשו את GTLNSLT, התקינו את האפליקציה וסמנו את השפות שברצונכם לתמוך בהן. שפות נפוצות כוללות ערבית, בולגרית, סינית, צ'כית, דנית, הולנדית, אנגלית, אסטונית, פינית, צרפתית, גרמנית, יוונית, הונגרית, איטלקית, יפנית, לטבית, ליטאית, מלטבית, פולנית, פורטוגזית, רומנית, סלובקית, סלובנית, ספרדית, שוודית, אורדו, מלאית ותמילית. הפעילו החלפה אוטומטית לשפת הדפדפן כדי שמבקרים יראו אוטומטית את החנות בשפתם. הגבירו תרגום מאנגלית, כי כל תיאורי המוצרים מתרנדסי באנגלית. יחצו על שמור שינויים והחנות שלכם מוכנה להמשיך הלאה. גלו למטה לשלב 3 ולחצו איסור ערכת נושא מותאמת אישית בחינם. לאחר מכן, השתמשו בבלוק AI בסטופיפיי כדי ליצור מיד ערכת נושא אופנתית. פשוט הקלידו תיאור קצר בשדה הקלט, ואז רחצו על איסור ערכות נושא. ברגע שערכות הנושא יופיעו, הצפו באפשרויות שלכם ופרסמו את זו שהכי מתאימה לסגנון שלכם. עכשיו בואו נתאים אותה אישית. לחצו על הבאנר העליון ועדכנו את הטקסט, למשל, משלוח חינם בהזמנות מעל $100. לאחר מכן פתחו את התפריט והחליפו אותו בזה שיצרנו בשלב הקודם. ולבסוף, בואו נמתג את החנות שלכם. גשו להגדרות, פרטי החנות, העלו לוגו משלכם או החליפו את שם החנות בשם המותג שלכם, ולחצו על שמו. זה הכל. אתם מוכנים להתחיל למכור.